סוף למדתי והדוקטורט. מה עושים החיים שלסבתא אין בית? במחשב של סבתא אסור לשחק, כי עבודה עלולה להימחק. טומבלה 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 השיר הזה נכתב במיוחד לכבוד סבתא מתי והדוקטורט. הזה לסבתא ניתן, לצידה גם שר כמובן. כנגדה בכל העניינים וגם בביקור בגרעינים תורניים. אבא ו... הפעם האחרונה? שתזכי לנחת מכל חצאי, ביחד עם סבא בשמחת חיים, שתזכי לשנים רבות וטובות, ושיהיה בהצלחה גם בפוסט. איש חיל מי ימצוא ורחוק מפנינים מכרו איש חווה ילמי